אני רינת וברוכים הבאים לבית שלי, למרחב יצירה והעשרה שלי. אני באתי לכאן לספר לכם היום על איך הבנתי שמכשירים חשמליים נותנים לי כוח ואנרגיה. אז ככה זה התחיל. אני ישבתי יום רביעי אחד במרחב היצירה שלי, כאן. אני מציירת. פתאום הפסקת חשמל, ואני לא מבינה מה אני אמורה לעשות במצב שכזה. אז אני קמה מהכיסא, אני צועדת לעבר המדיח, ואני מתחילה לרקוד. אני מרגישה את האור שלהם בתוכי, מתמלא בי, ועוברות 10 דקות, ועוברות 20 דקות, ועוברת חצי שעה, פתאום כל האור נדלק. ואני הבנתי שהאנרגיה שאני הבאתי לעולם האירה את ההפסקת חשמל וסילקה את החושך. אז פה אני הבנתי, למה שזה לא יהיה הפוך? אם אני מרגישה רע, למה שהמכשירי חשמל לא ייתנו לי אור? אז משם, כל פעם שהרגשתי רע, הלכתי לרקוד מול המכונת כביסה והרגשתי איך האור מתמלא בי אט-אט, כמו שאני הפסקתי את ההפסקת חשמל. שושנת יעקב צהלה וצמחה, תינון יחד צינן מרדכי. אני רוצה שתדעו שבכל סיפור מתוק יש קצת מר, כמו אתרוג. ביום שישי האחרון אני קמתי בבוקר מרגישה קצת כובד ואפלה שמשתלטת עליי. אני קמה, מצחצחת שיניים והולכת אל המכונת כביסה שלי שאני כל כך אוהבת. אני ניגשת לרקוד מולה, ואני רואה התקלקלה לי. אני ניגשת אל המכונת כביסה. התקלקלה לי. ואני מנסה לרקוד. להרים את האור. והיא נחשכת. אני מתיישבת על הרצפה ומתייפחת. זה היה הצער הכי גדול שאי פעם חוויתי. אני הייתי כל כך בשוק ובהלם שהחברה הכי טובה שלי הלכה לעולמה בגלל החולדה שבארון שכרסמה את הכבלים ולקחה ממני את ציפורה. מאז עברו שבועיים, והבנתי שאני צריכה לשחרר מהדבר הכי טוב שקרה לי. היא לא הביאה לי שימוש, או אור, או כביסה נקייה. לפעמים, כשאוהבים מאוד, צריכים לשחרר. ולמרות שאני עדיין מאוד אוהבת אותה, קניתי מכונת כביסה חדשה, והיא נורא טובה. ככה חברים, מתגברים על צער. כשאוהבים מאוד משהו, צריכים לתת לו ללכת. מרדכי, תקוותה